רוכב אופנוע שהחליק, או עשה תאונה עצמית והתנגש בעץ או באי תנועה, בגלל שהוא איבד שליטה, אין לו את מי לתבוע. אבל אם רוכב אופנוע ייסע ללא ביטוח חובה, וזה אופנוע שלו, ורכב צד ג' ייכנס בו, בגלל שנגיד הוא לא עצר בעצור. זאת אומרת, מישהו אחר אשם. מישהו אחר אשם בתאונה, רוכב האופנוע יוכל לתבוע את צד ג'. הוא בעצם יתבע אותו באופן אישי, ומי שיפצה אותו זו ביטוח החובה, אבל לא מכוח חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, אלא מכוח פקודת הנזיקין. אנחנו נצטרך להוכיח שמישהו כאן היה אשם. באופן אבסורדי, הפיצויים שניתנים לפי פקודת הנזיקין הם גבוהים יותר מהפיצויים שניתנים לרוכבי אופנוע על פי הפלת"ד. זאת אומרת, זה מצב ספציפי שבו את אומרת מישהו אחר אשם בתאונה, ואז אפשר לתבוע אותו למרות שלאותו אופנוען אין ביטוח חובה, הוא יכול לתבוע אותו בגלל שהוא פגע בו, נניח לא עצר בעצור. נכון. ואז גם אין הגבלה על הפיצוי, כמו אם זה היה דרך הפלת"ד. ועדיין אנחנו לא ממליצים לעשות את זה בחיים, כי מצד שני רוב המקרים הם לא בהכרח כאלה, ואם הוא ייכנס בעץ וזו תאונה עצמית, הלך עליו. השיקול הראשון הוא שיקול בכלל שזה עבירה פלילית, אסור לנסוע בלי ביטוח חובה. השיקול השני זה בעצם אם תהיה לי תאונה, אז אני לא אקבל פיצויים, תאונה עצמית. הבעיה היא אחרת. מה קורה אם אותו רוכב אופנוע, הוא נהג ברכב, פוגע במישהו, בהולך רגל. אז הולך הרגל תובע את קרנית, ואת מי קרנית תובעת? את האופנוען. זה יוצא מצב שנסעת בלי ביטוח, אתה יכול לשלם פיצויים כל החיים שלך. היו לי חבר'ה כאלה שהגיעו אליי על מנת שאני אייצג אותם בתביעת השיבוב שקרנית הגישה נגדם. הם היו צריכים לשלם כספים כל החיים.